אפשר היה לשמוע לא על הפצצות, לא על עניינים כלכליים, זה כבר חנק מכל, מכל כיוון. הייתי באיזשהו ערב, גם כן איזשהו ערב פוליטי, שעוד פעם ועוד פעם דיברו על זה. ישב שם בחור יפה, כרגיל, צעיר ממני בעשר שנים. זהו, על זה נכתב השיר. אני רק רוצה לגעת לך בשפתיים. אני לא רוצה לשמוע דיווחים על המצב, או על המצב של המצב, על המצב, כי אני רוצה לגעת לך בשפתיים. לא סיפורי גבורה מלבנון, לא על החמאס, לא על התייקרות גבינות, נמאס הלחם האחיד. אני רוצה רק לגעת לך בשפתיים. לא לדבר איתך יום יום, גם זה נכנס בסוף לתחשיבים על כסף, על אין כסף, על אין סוף כסף, על הבנק, על מה קורה בבנק. אל תשלח לי אס-אמס של בנק. אני לא רוצה לחשוב עכשיו על מחלות, על כאבי רעב, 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 לא. לא על קופות הגמל השדודות, לא על רפואה פרטית, זקפת ההון ובעליו, לא. בבקשה, אל תדבר איתי על המצב, רצב ההודעה עם עותק למנהל, מחלק תפעול שפתיך. הרי את השפה אני רוצה, את המילים הלא נאמרות אני רוצה, לך לגעת בשפתיים. תודה. וואו.